שקט רוח, אס, כתבה ריקי זקן. רוח נושבת בכל מקום, כל הלילה, כל היום. אף הכובע מראשי, עפים עלי העצים. למרחקים נודדות ציפורים. שקט רוח, אס, כי לפרח הקטן נמאס, וגם הפרפר ברוח מאס. רוח נושבת בכל מקום, כל הלילה, כל היום. מבשרת את הגשם, מבשרת את הבאות. שקט רוח, הס, אבא נתפייסה. שקט רוח, הס, כי לפרח הקטן נמאס. וגם הפרפר ברוח מאס. רוח נושבת בכל מקום, כל הלילה, כל היום.